אני רוצה לספר לכם על מישהי שחוותה דפרסונליזציה בעוצמה ממש ממש קשה. ממש, היא לא ידעה מה קורה איתה, לא הצליחה להרגיש את עצמה בכלל, הייתה ממש מנותקת מעצמה, וזה הכניס אותה עוד יותר להיסטריה, וככה הניתוק עוד יותר התעצם. זו הייתה הפעם השנייה שהיא חוותה דפרסונליזציה. בפעם הראשונה שהיא חוותה דפרסונליזציה, היא הייתה ילדה קטנה, והדפרסונליזציה לא טופלה. בסופו של דבר, אף על פי שהגיעה עם דפרסונליזציה מאוד מאוד קשה, שהיא בכלל לא הצליחה להבין מה קורה סביבה, היא הצליחה לצאת מזה ולחזור לחיים שלה, ולחזור גם לחיים שלווים, תקינים, מאוזנים, שבהם היא מגשימה את עצמה. בסרטון הבא אני הולכת לספר לכם למה היא הגיעה למצב שהיא הגיעה אליו, ומה עשינו כדי שהיא תצא ממנו. בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני עוזרת לאנשים עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. היום בסרטון אני רוצה לספר לכם על מישהי שהגיעה אליי במצב של דפרסונליזציה קשה ביותר. ממש היה קשה אפילו לתקשר איתה, ובסופו של דבר הצליחה לצאת מזה. קודם כל, איך בכלל הגיעה למצב של דפרסונליזציה? מה הוביל אותה לתחושה הזאת? אז כשהייתה ילדה מאוד מאוד קטנה, היא חוותה חרדה מאוד גדולה, היא כמובן לא ידעה שזו חרדה, ובחרדה הזאת היא התחילה להרגיש דפרסונליזציה. והדפרסונליזציה מאוד הלחיצה אותה, והיא לא ידעה איך לתקשר את זה לסביבה שלה. הייתה ילדה צעירה, לא ידעה מה לעשות. היא הרגישה את זה במשך כמה ימים, היא ממש זוכרת שזה נמשך כמה ימים, או שבועות, היא לא מצליחה לאמוד את הזמן. כמובן בתחושה של הניתוק גם אין לנו בכלל תחושה של זמן. אז קשה לנו מאוד באמת לדעת כמה זמן עבר, ובאיזה שלב פשוט זה נעלם. היא לא זוכרת איך, למה, מה היה, פשוט נעלם. אצל ילדים ובני נוער זה לגיטימי שזה פשוט ייעלם, מכיוון שקודם כל הם נמצאים באינטראקציות חברתיות. דבר שני, המוח שלהם מאוד גמיש, אז כל מיני דברים קורים שיכולים לשחרר את זה באופן אוטומטי, אבל צריך עדיין לזכור שהטריגר לא טופל. זאת אומרת, המוח זוכר את המקרה, התת מודע בעיקר זוכר את המקרה, והוא שומר את המידע, מה כביכול יכול להיות מסוכן, והוא יכול להשתמש בזה אחר כך. כלומר, הוא שומר את הטריגרים. ייווצרו טריגרים שזה בעצם כמו מוקשים, שברגע שאנחנו נדרוך או ניגע באחד המוקשים האלה, בום, יתפוצץ, ואז אנחנו נרגיש דפרסונליזציה, דה-ריאליזציה. בעצם תחושה של ניתוק, חרדה מאוד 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 גדולה. צריך להבין שגם מי שחווה את זה רק בגיל מבוגר ולא בגיל צעיר, גם יש את המוקשים האלה, יש את הטריגרים, זה חלק מהעניין של דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, ולכן אמרתי גם בסרטון אחר שלי, שכדי לטפל בזה באמת הרצוף, גם אם זה נעלם, צריך עדיין לשים לב שאין קצוות פתוחים, ואחד הקצוות הפתוחים האלה זה שאין לכם יותר טריגרים, שבעצם הטראומה טופלה ברמת התת מודע. מכיוון שאוקיי, אתם לא מרגישים יותר מנותקים, אבל יכולים עדיין להיות טריגרים בתת מודע, שזה בעצם מוקשים, שבום, אתם תיגעו בהם, בום, יתפוצץ, ויכול לחזור עוד פעם תחושה של ניתוק. כמובן שאפשר לטפל, כמו במקרה שלה שטיפלנו בזה, אבל צריך לדעת כדי באמת לא להגיע למצב שזה חוזר. בכל מקרה, היא הייתה ילדה. היא לא יודעת איך תקשר את זה להורים שלה. ההורים שלה לא ממש הבינו מה היא רוצה. וזה נעלם לה אחרי כמה זמן, פשוט נעלם באופן טבעי, לא התייחסה לזה. שנים אחרי זה, באמת מעל עשור אחר כך, היא כבר חיילת משוחררת, היא עושה את החיים שלה, וטריגר שפשוט משהו שקרה, מחשבה שעברה בסיטואציה מסוימת, זה בדיוק חיבר את כל הפאזל, זה בדיוק נגע בטריגר. המוקש, בום, התפוצץ, והתחילה להרגיש בדיוק את אותו התקף של ניתוק שהיה לה כשהיא הייתה ילדה. זה החזיר אותה ממש לאותו רגע שהיא הייתה ילדה, והרגישה את התחושה הזו של הניתוק, והרגישה את חוסר האונים, והיא לא יודעה מה לעשות, ומאותו רגע זה פשוט נמשך. היא הפסיקה לעבוד, לא יכלה לעבוד יותר, לא יכלה ללמוד, לא יכלה בכלל להיות באינטראקציות חברתיות, ממש עצרה את החיים שלה, הפסיקה הכל ולא הצליחה לתפקד. הניתוק היה בעוצמה מאוד מאוד גדולה. מה שקרה, פשוט המוח שלה ממש החזיר אותה לאותם רגעים שהיא הייתה ילדה וחוותה שם את הדפרסונליזציה. כשהתחלנו את הטיפול, דבר ראשון היה צריך לאזן אותה. כמו שאמרתי, הניתוק, הדפרסונליזציה היה כל כך גדול, שבאמת לא היה מין תקשר, היא הייתה ממש בניתוק עוצמתי,
אי אפשר להתחיל לטפל, אי אפשר לגעת בשורש, אי אפשר לגעת בכאב, אי אפשר לעשות כלום. צריך דבר ראשון להוריד את העוצמות, לאזן באיזשהו אופן. אז כמובן היא קיבלה כלים כדי לאזן, שהייתה צריכה ממש להתמיד בהם במשך 3 שבועות. לאחר מכן באמת נוצרה איזושהי התאזנות עם התחושה הזו של הניתוק, ואז היה אפשר להתחיל להיכנס יותר לעומק. היו המון מחשבות טורדניות, אז כמובן היה שם כלים להתמודדות עם המחשבות הטורדניות שאותם היא יישמה, וגם כלים להתקפי חרדה. שם התחילו להיות עליות וירידות, שם כבר באמת התחלנו לאט לאט לחזור לשגרה לחיים, מכיוון שהיא בודדה את עצמה מהכל, וזה דבר שהוא לא נכון לעשות. גם אני כשסבלתי מזה בודדתי את עצמי מהכל, הפסקתי לעבוד, הפסקתי עם החברים, ממש עצרתי את כל החיים שלי והתעסקתי רק בזה. זו טעות, מכיוון שאחר כך קשה לחזור לדברים, אבל אפשר להשתמש בזה כדי ליצור יותר תחושה של ביטחון ואומץ. הנה אני מצליחה, אני עושה למרות הפחד, ולדרבן ולעודד את זה, ולעשות את זה כמובן בצורה הדרגתית. אז עשינו את התהליך הזה, לכן גם התהליך היה ארוך יותר מהרגיל, מכיוון שהיה צריך לחזור באופן הדרגתי, לעשות את כל הדברים שהיא הפסיקה לעשות ונמנעה מהם בגלל התחושה הזו של הניתוק. באופן הדרגתי התחלנו לחזור לזה, עד שזה התחיל באמת יותר לייצב, וגם לאט לאט מצאנו עבודה, וחזרנו ככה לעבוד כדי ליצור איזושהי שגרה ועשייה ולהיות בתוך זה, ככה גם עבודה שהיא מעניינת והיא לא מונוטונית, לא עכשיו למצוא את הייעוד. שוב, אנחנו מדברים בסופו של דבר על חיית משוחררת, ייקח לה זמן למצוא את הדברים שהיא אוהבת, היא צריכה להתנסות בהרבה דברים. כשהמצב כבר היה הרבה יותר טוב, כמובן שעבדנו על מחשבות טורדניות והתקפי חרדה והעליות והירידות האלה, ויצרנו תחושה של ביטחון ואומץ, אז עבדנו על החוויה הטראומטית. היו פה 2 חוויות טראומטיות, גם הראשונה שהייתה כשהייתה ילדה, וגם החוויה הטראומטית השנייה שהייתה, שבעצם התחילה איזשהו מחדש, בעצם התחושה הראשונה של הניתוק בגיל צעיר, והתחושה השנייה של הניתוק שחזרה בגיל יותר מבוגר, בעצם אחרי שהיא כבר יצאה מהצבא. 2 אלה חוויות טראומטיות שהיה צריך לטפל בהן, טיפלנו בהן ברמת התת מודע, היה טיפול די מהיר. היינו צריכות לעשות איזה 2-3 ככה את אותו תרגיל כדי באמת לשחרר את זה לגמרי, ואחר כך עשינו עיבוד של כל החוויה הזאת שהייתה גם הנוכחית, זאת אומרת האחרונה, וגם זו שהייתה בגיל צעיר, להבין מה קרה, למה זה קרה, מה היה, איך היה, מה אני עושה אם זה קורה, מה הוביל לזה. בעצם להבין ולראות את כל הסיטואציה, להבין באמת מה שהיה שם ולעבד אותה בצורה אחרת, עד לרמה שהיא הגיעה באמת למצב שיוכל להגיד תודה על מה שהיא חוותה, שזה לימד אותה דברים ונתן לה. וזה מאוד חשוב, מכיוון שאם לא, זה הופך להיות חוויה טראומטית, שיוכל לשכפל את עצמה בקשיים ומשברים נפשיים, בעצם לשכפל את עצמה ולהתחיל להידבק לכל מיני דברים אחרים. לכן חשוב לעשות עיבוד עד לרמה שאנחנו יכולים ממש להודות על זה. הרבה אנשים שחווים את הניתוק, מה פתאום, איך להודות על זה, זה נראה להם ממש רחוק מהם, אבל אחרי שעושים את כל התהליך ויוצאים מזה, אפשר באמת לראות את זה באור חיובי, ואז זה לא נשמע לנו כאיזושהי חוויה טראומטית, קורבנית, מסכנית, מפחידה, אוי, מה קרה לי? אנחנו לא חיים איזושהי טראומה כבדה שאנחנו סוחבים על הגב שלנו. הטראומות שאנחנו סוחבים על הגב שלנו משנות אותנו, מעצבות אותנו בצורה שונה, משפיעות עלינו ומנהלות אותנו לפעמים. אז צריך לשים לב לזה, כמה שיותר לשחרר טראומות, להסתכל עליהם, לשנות את נקודת המבט, ולהגיע למצב שאנחנו יכולים להכיל אותן ולקבל אותן ולאהוב אותן, ולהגיד זה חלק ממני ואני מודה על זה, זה לימד אותי לראות בעצם, כמו שאומרים, את חצי הכוס המלאה. ובסופו של דבר היא חזרה לחיים שלה ולחיות חיים טובים. היא החליטה גם לקחת את כל התהליך הזה ולעזור לאחרים. היא החליטה שהיא רוצה לעסוק וללמוד תחומים שעוזרים לאחרים ולהיות בנתינה. היא לקחה ואמרה תודה לתהליך הזה, כי הוא לימד אותה הרבה על להיות בן אדם יותר רגיש ויותר אכפתי ויותר מכיל, וגם בן אדם שיותר מנצל את החיים וחי את החיים. והיא יכלה לקחת את כל הדברים האלה שהיא חוותה ולממש אותם בעזרה לאחר. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!